שלום לכם, אני שי פרנקל וזה הערוץ שלי, How to every. לפני די הרבה זמן ביקשתי מכם להגיב או לשלוח לי הודעה בפייסבוק או בגוגל פלוס או מה לא, רק תשלחו לי שאלות שאתם מעוניינים לדעת עליי. אז שלחתם המון שאלות, תודה רבה רבה, וזה יצא המון המון שאלות, אז חצי מהם לקחתי לסרטון הבא, זאת אומרת שאני צריך לחלק את הסרטון הזה לשני סרטונים של שאלות ותשובות, אז אם אתם לא רואים את עצמכם פה, אל תתעצבנו, אל תיחשפו עליי, יש מצב שאתם תהיו בסרטון השני. אבל אם אתם לא בסרטון השני, אז יש לכם זכות לצעוק עליי. איתי פרל שואל, האם אתה חוזר לתמיד ותעלה עוד פרקים של סלאפ? אז אין דבר כזה כל כך לחזור לתמיד, כי... תמיד יהיה לי את הזמן הזה שאני אהיה יותר עסוק, אם אני בחופשה, אם זה לימודים, תקופת מבחנים, בגרויות יש לי עוד מעט, אני לא יודע מה, או, ש... או שאני פשוט אחליט שאני פורש מהיוטיוב באיזה שלב, למרות שלא, אני אוהב אתכם, לא, לא רע לי. אבל כן, אני חוזר לחופש הזה לפחות, אני רוצה ככה לתת בוסט של מלא סרטונים לתת לכם בחופש, שיהיה לכם תעסוקה לשאר השנה, למה שנה הבאה, יהיה לי מאוד עמוס ואני לא יודע כמה זמן אני אמצא לסרטונים ביוטיוב. אוריאנקס בורדרסקי שואל, תוכל לעשות מפגשים והגרלות? ומה המצלמה שאתה מצלם את הסרטונים? אז מפגשים, אם בא לכם לבוא לקניון של דימונה, אני לא אגיד לכם לא. פשוט לא הולך לארגן איזה משהו מיוחד. אין לי כל כך מה לעשות אה, עם האנשים מחוץ לעולם, אני עם המצלמה. אני לא חברותי. ובקשר להגרלות, אני לא טחון כמו שנראה לכם, אז אני לא הולך להוציא איזה 100 שקל עכשיו בשביל... לחלק את זה לאנשים, למרות שאני כן מתכנן על זה, אם אני ארוויח מספיק כסף מהיוטיוב, אני גם אעשה הגרלות ואני אעשה גיבווייז כאלה, אבל כרגע אני לא מס מרוויח מספיק בשביל לעשות את זה, אלא אם כן יהיה איזה ספונסר שיהיה מוכן לעשות דברים כאלה בערוץ שלי. דברו איתי. והמצלמה שאני מצלם איתה, אז ספציפית עכשיו זאת הקנון cannon Ixx117 HS, ו... קניתי לא מזמן את הגופו אירו ארבע סילבר, שאיתה נגיד צילמתי את הקאבר טופים, אבל את רוב הסרטונים הנמצאים עם הקנון, כי יש לה איכות יחסית למצלמה שעולה, אני לא יודע כמה, אני חושב 400 שקל, איכות ממש טובה יחסית למחיר, ו... Uh, הגור פרו מביאה לי כל הזמן, אני לא יודע, אני לא מת על האיכות של הגור פרו זה פשוט, זה מצלם רחב בפישיי, למרות שאת הפישיי אפשר להוריד, אבל זה מצלם רחב, ואם אני עושה את זה על צער, זה מוריד מאוד מהאיכות, והצבעים לא נראים הכי טוב. קיצר, אז אני נשאר עם הקנון לדברים אחרים, כמו קאברים טופים, ואם אני עושה דברים, uh, פרויקטים של אקסטרים, או דברים כאלה, או טיולים וזה, אז אני משתמש בגור פרו אליעד, אליעד, או שההורים שלו עושים עליו דחקה, או שככה הוא קורא לעצמו ביוטיוב. אבל הוא שואל, אתה יכול לעשות סרטון על מה יותר טוב, גלקסי 6 או גלקסי 6 אג'? אין לי מושג, האמת, אה, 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 אני, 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 אני צריך לחקור את זה קצת יותר, ויש לי הרבה סרטונים כבר לעשות, אז... אני שמח שאתם מציעים לי סרטונים, זה באמת, זה עוזר לי, אני אחרי זה לא צריך לשבור את הראש על איזה סרטון לעשות, ובגלל שהציעו לי כבר הרבה סרטונים, אז אני עובד עליהם. אם יהיה לי הרבה, אם יהיה לי זמן פנוי כשאני אסיים ולא יהיה לי רעיונות לסרטונים, אני אעשה את זה. שתיים, בן כמה אתה? מממש לא מזמן, אני כבר בן 16. איזה מקבוק יש לך? אז כמו שהסברתי, אמרתי, בפתיחת קופסה וגם בקרוב יעלה סיקור, על המקבוק הזה, זה המקבוק אר 2014, 128 ג'יגה בייט SSD, כלומר פלאש, ו-4 ג'יגה בייט רם, לא שזה בטח מעניין את רוב הצופים שלא של... אכפת להם טכנולוגיה, למרות שזה ערוץ טכנולוגיה, לא משנה, בואו נמשיך. אתה תמשיך לעשות סלאפ, נכון? אז כן, אני כבר עובד על פרק חדש, למרות שאם היית ש... הייתי עושה את הסרטון הזה לפני החופש, אז הייתי אומר, לא. אבל הגיע החופש, יש לי זמן, אז אני עושה גם סלאפ. חמש, תומר עדיין איתך בכיתה? אין לי מושג מי זה תומר. עומר זיפ שואל, אז ככה שאלות. איזה מיקרופון אתה משתמש? זה, הרואוד פודקאסטר. זה מיקרופון שאני גם עשיתי עליו סיקור ופתיחת קופסה. מיקרופון מעולה. איפה קנית את התמונה של הסימפסונים? שיט, הזזתי אותה. אה, הייתה פה, בדרך כלל יש פה תמונה של הסימפסונים, הזזתי אותה לחדר של אחותי. כי אני הולך לצלם מעכשיו שם סלאפ, זה פשוט, יש שם תאורה יותר טובה וזה... אני עכשיו פריק של תאורה גם עם כל... התמונה של הסימפסונים, אחותי קנתה לי אותה, אין לי מושג איפה. למה הפסקת להעלות סרטונים? לוכסן פרשת. אז אף פעם לא באמת פרשתי, אני פשוט עשיתי הפסקה כזאת, כי ממש ממש קשה לי להתרכז גם בלימודים וגם בליצור סרטונים. אבל הנה, עכשיו חופש, אין לי לימודים, למרות שאני צריך להתחיל קצת לחזור על מתמטיקה וזה, אבל בכל מקרה, פשוט כשיש לי זמן, אני עושה סרטונים, כשאין לי זמן, אני לא. אין, אין לי קטע כזה של פרשתי, לא פרשתי. חזרת? אפשר להגיד שכן. תפרוש? לא. למה לי? אני מרוויח כסף. האם אתה אוהב את המוזיקה הגאונית מצוינת שמביעה ביקורת חברתית על הדו-קיום? והחיים בבועה והנפורה בה מביעה חשיבה על העתיד של ה ביטי אז אחרי שקראתי את זה כמו דיס... אז אחרי שקראתי את זה כמו איזה אידיוט, אה, אין לי מושג מה אתה רוצה. ולשאלה הבאה, גד בלנק שואל, בן כמה אתה? 16. איפה אתה גר? למה זה חשוב לכם? אתם רוצים לפוצץ לי את הבית? יש לך חברה? כרגע לא. אתה תשחק אי מין בעתיד? אז כן, אני אפילו הכנתי סרטון כבר, ולפי דעתי הוא יצא ממש טוב, אבל אני לא יכול להעיד על עצמי. אז אני מאמין שאתם תגידו שהוא מצחיק, כי, אני, כי אתם אוהבים אותי. אתה יודע להחליף מנורה? אז האמת, ראיתי את כל השאלות האלה עוד לפני, כששלחתם אותן, ואת השאלה הזאת זכרתי הכי הרבה, כי זה באמת גרם לי לחשוב ש... וואלה, אני בן 16 ואף פעם לא יצא לי להחליף נורה. אז כמו שאמרתי, או שהוצאתי את זה כבר בעריכה, אני נהייתי פריק של תאורה, וממש אכפת לי ככה מכל הכיוונים שמגיעה התאורה ובאיזה עוצמה ובזה, ורציתי לראות אה, מה הטמפרטורה של הנורות שיש לי בחדר. אז כדי לבדוק את זה הייתי צריך להוציא ולהחזיר, אז אפשר להגיד שאני יודע. מה אתה מעדיף, אייפון או אנדרואיד? או... זאת שאלה שמי שאוהב iOS... ואני אגיד משהו טוב על אנדרואיד, יעשה לי דיסלייק, ומי שאוהב אנדרואיד יעשה לי דיסלייק אם אני אומר iOS טוב. לא משנה, אבל אני אגיד באמת את מה שאני באמת חושב. אני מכיר חברים שיש להם אייפון, לי יש אייפוד, והיה לי פעם אייפד, ויש לי גם פלאפון של אנדרואיד. אני אגיד לכם מה הקטע. iOS, מכשירי iOS יקרים בטירוף. אנדרואיד, לעומת זאת, יש מכשירים ממש ממש זולים. ויש מבחר עצום ואפשרויות לשינויים וזה, אז iOS זה המכשיר לפי דעתי הכי טוב, זה רץ הכי מהר, זה עובד הכי טוב, זה, זה לא עושה בעיות, בלי לאגים, בלי באגים, בלי תקלות. בדרך כלל iOS זאת תהיה הבחירה הכי טובה, אבל אנדרואיד זה יותר זול, ונגיד ה-One Plus 2 נראה לי הולך להיות משהו ממש טוב, ונגיד אם אתם משווים את זה לאייפון 6, המחירים זה הבדל עצום. ואני הייתי הולך על ה-One Plus 2, אז למרות שאני מעדיף את טייפון 6, בגלל המחיר הממש גבוה של זה... הייתי הולך על ה-One+2. one Plus Two. טוב, אז זה היה הסרטון, הוא יצא ממש ממש ארוך, למרות שכבר חילקתי אותו לשתיים, אז אני חושב שחלק מהשאלות שצילמתי עכשיו יהיו בסרטון אחר. ממש ממש תודה ששלחתם לי את כל השאלות האלה. אם יש לכם עוד שאלות, אתם מוזמנים להגיב, לשלוח לי הודעה בפייסבוק, בגוגל פלוס, אה, לשלוח לי אימייל ב-outoevern.mail נקודה קום. מה שאתם רוצים, פשוט תשלחו לי שאלות, אני אשמח לענות על זה פה בשאלות ותשובות. אם אהבתם את הסרטון, תעשו לייק ואל תשכ עשיתם את זה, תוסיפו אותי בגוגל פלוס, בפייסבוק, בטוויטר ובאינסטגרם, שכל הכישורים האלה נמצאים בטור למטה. טוב, אז נתראה בסרטון הבא. למה הפסקת להעלות סרטונים, סלאש... איך זה נקרא בעברית צחה? אה... כמה... לוכסן, לוכסן, לוכסן. עכשיו אני... למה הפסקת להעלות סרטונים? לוחסן פרשת. ראיתם איך השתמשתי בלוחסן? אז אחרי שקראתי את זה כמו איזה... אידיוט זה קללה. אתה תשחק גיימינג בעתיד? אז כן, ואני אפילו כבר הכנתי סרטון אחד, ולפי דעתי הוא יצא מצחיק, אבל אין הנחתו מעיד על עיסתו. וואי, אני חייב להפסיק עם העברית הגבוהה הזאת, זה כאילו... אני אהף אף. אני מאמין שאתם תגידו שהוא מצחיק, אני, כי אתם אוהבים אותי. אני מקווה. טוב, אז נתראה בסרטון הבא. חיוך מטומטם עד שיהיה פייד אאוט.